שלום חברים, כאן איתן נזקין. היום אנחנו בסרטון חדש בטירוף. היום אנחנו מתחילים את מיינקראפט. כן, חברים, כמו שאתם רואים, אני כבר חוצב עצים, אני רץ, כן, איזה כיף. כמובן אני עכשיו לוקח אבנים. אז חבר'ה, אם אתם אוהבים מיינקראפט, תרשמו להראות, תתנו בלייק. וכן, כאילו, אני עכשיו הולך לשים כל מיני מוזיקה, אז חבר'ה, תהנו, להתראות. מסכת אבות, פרק א', משנה א'. משה קיבל תורה מסיני, מסורה ליהושע. ליהושע לזקנים וזקנים לנביאים. נביאים מסרו על אנשי כנסת הגדולה. הם אמרו 3 דברים. היו מתונים בדין, הם העידו תלמידים הרבה ועשו סייג לתורה. המשנה מלמדת אותנו שמשה קיבל תורה מסיני, ואז מסר ליהושע, לאחר מכן מסר לזקנים, ואז הם מסרו לנביאים, ואז הנביאים מסרו לאנשי כנסת גדולה. אנשי הכנסת הגדולה אמרו 3 דברים. הוו מתונים בדין, שאם יבוא הדין לפניך פעם 2 ו3, לא תאמר דין זה כבר בא לפניי, שניתי ושלשתי בו, אלא הוא מתונים, כלומר, מתונים קודם שתפסיקו הדין. והעמידו תלמידים הרבה, לפוקי, מרבן גמליאל, דאמר, ברכות כ"ח עמוד א', כל תלמיד שאין תוכו, קבעו אל יכנס לבית המדרש. כמה שלימן, שמלמדים תורה לכל אדם, ואין צריך לבדוק אחריו, ועד שלא יהיה ידוע מאלו, במעשה וקולקלים, ושני שמוניה, הנה משמונני במוז ס"ב עמוד ב', שאם יעמיד תלמידים בברכותו יעמיד תלמידים בזקומתו, תכתיב קלטתי את הלב, ועזר זרעך לערב על תנח ידיך. ועשו סייג לתורה, הדרך שלו בא לגע באיסור תורה, כגון שניות לאריות ושבות לשבת, תכתיב וכ"ח, ואתם שמרתי עשו משמרתי. It's like a family tree, part of you and part of me. And if we should separate, go your own way, I won't wait. Bring the funk back.
טוב חברים, אז מקווה שנהנתם מהסרטון, אני ממש אוהב אתכם, אז אם אתם ממש אוהבים מיינקראפט, לא לשכוח להירשם לערוץ שלי, גם לתת לייק, ואם אתם אוהבים מיינקראפט, אז תכתבו תגובות, להתראות.